לכבוד הוא לי פעם ראשונה לקרוא שירה. אני רוצה רק להגיד שעידו בשבילי הוא המשב רוח הרענן שבא מן הסדקים שנותרו לאחר שחסמו הבניינים את הים. לפעמים אני ככה טועה במילים, אז, אבל ככה נוצרים מילים חדשות, אז אולי יקרה משהו כזאת. צפוי. אבי נכנס במלואו אל כלוב השדים שלי. פושל ומתפשט. לא אגע. פוסק במלוא קומתו, קסקסי אורו באים לכדי ניתוק. משמעת אורו באורי. צפוי. האש מסמסמת אותו, הופכת אותו לטלטלה, רעד, רטט, עד. אבי הוא אל האדמים. אי אפשר שלא לדעת עוד אי. יש אחריו עוד שיר, אני לא יודעת אם הוא קשור, אבל הוא נראה לי המשך של השיר הזה, אז אני אקרא עוד אדם. יהיה לנו ילד, והילד גדל וקטן. ועל אוזניו יכבידו משקולות וקולות. בין רגליו הרכות התהלכו שמועות נוראיות. הס, ילדנו ישן, וילדנו גדל וקטן. תודה רבה.